אני חלינה בירנבאום, ניצולת אושוויץ ומחנות אחרים. עברתי את כל שלבי השואה מגיל 10, שזה התחיל, בגיל 15 שנגמר. בשחרור הייתי בת 15. זה התחיל ב1 לספטמבר בוורשה, כל הדברים, גטו ורשה, מרד בגטו ורשה, ואחר כך מחנה מיידנק, תא גז במיידנק שלא הספיק גז. ושוחררתי ויצאתי חיה משם, ואחר כך באושוויץ 2. רציתי להגיד שמה שעזר לי להישאר בחיים, שגם לקחו את אמא שלי ולקחו את אבא שלי ואת אח שלי, את כל המשפחה, ואני כל הזמן האמנתי בחיים. אני האמנתי שהחיים ינצחו ושהם יפסידו בסופו של דבר. ותמיד אהבה למישהו, שזה גם לתת את האהבה. זה מה שנותן לי טעם החיים, לעזור למישהו, ושעזרו גם לי. לא בכוונה, זה מהלב, להתחשב עם האחר, לכבד. אני למדתי שמה מה זה טוב ומה זה נורא. בכל התאים, בכל המצבים.